כלים, אנחנו עושים גם share screen עכשיו, ומתחילים לעבוד ישירות על הבית שפתחנו. אוקיי, אנחנו כאן. יש לכם את הלוח שלי, בתמונה שלי, אתם רואים, אתם יכולים לראות את הפרופיל. אני אנסה להציג גם את הפנים. אוקיי, יפה. אז אנחנו היום ממשיכים בפייתון, ממשיכים לדבר עכשיו לקראת פור אופציות. מה זה אופציות ומה זה פייתון? שני הדברים אני צריך קודם כל לראות לכם. קודם כל, בפרופור של בלק אנד שולץ הם מסתמכים על ההתפלגות הפורמלית, כן? אז איך אני הולך בפייתון עושה התפלגות נורמלית? קודם כל, נעשה שמירה שלא ילך לכם לאיבוד. התפלגות לוג נורמלית, לא? התפלגות לוג נורמלית. התפלגות נורמלית. סודר את הנסים, הגלובת זו, נעשה אישור, וירד מכאן, תודה לך. הכל בסדר. אז... בבית שלנו יש את הספריות שלו, ואחד הספריות שדיברנו עליה זה נאמבייט. הספריה שלי זה... כמו הדובר הזה, החמוד, בנדלס. אוקיי, בבנדה אז יש שם גם התפלגות נורמלית, גם אנחנו יכולים למצוא את ההתפלגות הנורמלית ב... טוב, הלכנו? כן, יאללה חבר'ה. לא, אני לא. אוקיי, עכשיו הוא. אוקיי. דיברנו על סייספיי, נכון? אז סייספיי, אני עושה אמבוק, אמבוק, סייפיי, אס, פי-וואי, קצת לשם פי-וואי, לא רק אף אחד. אני בתוך סייספיי, אני עושה פרום, מי, יש את הספריות וכל ספריות. סייספיי, בנאמביי, יש את הספרות, כאילו בנאמביי יש את הנינה דאון, שזה אלגבר נייר, שם אפשר לצאת כבר כמו שאלגבר נייר, מטריצות, איך לעבוד איתן, טרמינטות, זה מתחת לנאמביי, תחתות ספרייה, תת ספרייה שכבר נינה זאת, שם אפשר לצאת כל הפונקציות, יש תאגיד של הפונקציות. עכשיו, בסייספיי יש גם סטטיקס, כן? אז כשאני עושה את הנקודה הזאת, אני אומר, תלך לספריה הראשית שקוראת סייספיי, סייאנס פייתון, תלך לסטטיקס, מסטטיקס תביא לי, אני מדבר אותו פשוט מאוד, התפלגות נורמלית. אז הוא אומר לי, מה אתה רוצה ממני? אבל סטאס, מאיזה פסק? כן, כן, זה סטאס, מאיזה פסק. אז זה לא סטטיקס, זה סטאס, הוא בחור פריימי, בבקשה. הסטטיקס, אוקיי? אז יש לי את הסטטיקס. בנורם אני עושה y norm נקודה t. אז יש לי כל התפלגויות. שלום לך, את ה-a, את ה-p, את ה-cdf, מה זה cdf? אומרת את זה, מתפסף. פרנשן. density, פרנשן, אוקיי? בוא נבדוק אם זה מה שאני צריך בכלל לעבוד איתו, אוקיי, אני לא יודע מה זה מתאים לי, איך אני בודק אותו? אתה לא הולך אפס, מה אני אמור לקבל באפס? ב-CDF? בסדר? אני עובד עם ספרייה נכונה בינתיים, הכל בסדר. אז זה קומולטיב, למה אני צריך את הקומולטיב? כי בהגדרה אחד הדברים שכתב לכם יום ראשון בלגישות, יש את הגדרה של D1 הגדולה של... זה יותר גרוע עכשיו. D1, כן, זו הגדולה של D1, הדפים האלה, מה שיש פה, אני העליתי כבר. לא, אני נכון? דווקא זה נמצא שם, אבל גם בטח זה. לא, אז נעלה אותו היום. אז ה-D1 שלי, לפי הנוסחה שפלאג אנד שולץ מצאו, זה LAN ST, חלקי הערך של K, ועוד R,
R של סיגמה בריבוע חלקי 2 P פחות T, כן? טוב? ראיתם את הנוסחה הזאת? סיגמה כפול P פחות T. ראיתם את זה? מה? את הדף הזה? איפה אתה במידה? הסתברות לא. זה 10 בעקבות? עמוד 10? לא, לא, עמוד 10 זה דברים 10. בדמות ראשון זה לא פלוס. אנחנו בעשירים. עדיין עשירים. לא עשירים. ספר עשירים. אנחנו יוצרים אותם, כן. אבל עשיתי לכם מרוכז כדי שיהיה לכם. יש את הגדרה של D1, D2 יהיה שווה בצורה מקוצרת D1 פחות סיגמה P פחות P. אז בואו נסתכל על הדברים האלה, מה זה אומר? Okay. מה זה ST חלקי K? בדרך כלל זה יהיה S0, כן? הערך של היום. זה ערך של, בוא נגיד, מניה, נכון? כמו, קונים אופציה על מניה, דבר על מניות, זה הדבר הכי נסחר הכי יש לך על מידה. אז המחיר היום של המניה שאני מדבר איתך, עכשיו אני בא לקבוע מחיר, פרמיה על המניה. כמה מניה הזאת אני צריך פרמיה עליה, כמה בלקן שוץ אני צריך עליה. אז זה S0, אוקיי? ולי ואתה הולכים לדבר על זה. מה? אני אולי היום 100 שקל, למה אני כל הזמן לא יכול לדבר על זה, אני לא יודע, תכי איתך לדבר. ורוצה, תשמע, אני רוצה שתהיה לי על 200, בסדר? רוצה שהקן שלי, הספייק שלי, הקן שמדברים עליו, הכל, בעתיד, לדבר על הכל, ואז יהיה לנו גם את הערכות, אבל זה יהיה תמיד תמונה של דבר. אז בהתחייבות שלך, במקום למניה, אני רוצה שתהיה על 200. מה אתה רוצה? כן? אז ה-SMS היום, KK זה מאוד מאוד נמוך, בגלל, אוקיי, הסיכום שנגיע לזה, אני לא יודע, סיכוי גדול. עכשיו, זה החלק של מה הסיכוי שנגיע לשם, נכון? זה מה שהמניה היום, הממוצע שלה, כי ההנחה היא שהמניה הזאת סביב הממוצע, לא יודע למה אתה יודע מאוד, לבין הדבר שאני, שאתה רוצה ממני שאני מתחייב עליו, זה הדבר הזה, נכון? מה זה הדבר הזה? תלוי בוולטיליטי, לא? Hmm? זה כתלות בוולטיליטי, אם התנודתיות היא 50% ביום, כמו בקריפטו למשל. וולטיליטי זה הסיגמה, וכמה היא מתנודדת, כמה היא משתוללת. כן, זה תלוי ב... זה R, זה הסחר, זה הריבית במשק, זה סביב איזה קו המניה תנוע, נכון? אם המניה לא תנוע סביב ה-R, אנשים יברחו. ולא תעלה, לפחות בעליית הריבית במשק, מה יקרה למניה? לא שווה להשקיע בה, נכון? היא לא מפסידה כסף. אז זה חלק של R. מה זה הסיגמה? וכמה היא מתנודדת סביב ה-R הזה, בעלייה שלה. אוקיי? וזה, אם אני אתחייב לך עוד שבוע, אני בטוח, אין לי בעיה. אם אני אתחייב לך עוד שנה, אז אני צריך גם את החלק הזה, כאילו אני אתחייב לך לעתיד, אז זה מגיע לשם. חלקי החלק הזה. זה נותן לי D1, D2, השינוי בין D1 ו-D2 זה כאן בסימן מינוס, כן? והבא הוא זה, בין D1 ו-D2. מה אנחנו צריכים אותם? טוב, אני חושב שאני מצורה בקוחות, שם את האי ואז זה חבש אותו בבניין. איפה שם אתם? אוקיי, אז
בנוסח של אופציה כל, זה הולך להיות F T S T שווה ל-ST הזה כפול ה-N הזה. מה זה ה-N הזה? D1 פחות K E מינוס R T פחות T כפול N D2. מה זה N? בואו נכתוב את N בהגדרה, ואז נסתכל עליו עוד עליו, נבין אותו, ואז נבין למה חצינו את הסייס פאי לפני זה. N זה נורמה, אכן כן, וה-N הוא של D יהיה שווה למינוס N סוף, לא ממש אני צריך פה את המינוס שם, אני לא יודע, עד D E מינוס Y בריבוע חלקי 2 שורש 2 פאי D Y, זאת אומרת שה שלי שווה 0, המיו שלי שווה 0 והסיגמה שלי שווה 0, כן? הנחת הבסיס זה מאוד מעניין. כשזה בפועל, הפונקציה של סייד פאי סטאצ נורם TDF, כן? זה הפונקציה. אוקיי. זה גם לא מאוד לעבוד עם זה. בואו נפתח משהו במקביל אז. רק שאני אפשר להגיע לבואובר, מעלה, נפתח את זה פה, ואז יש את הדרגול שלכם. כאן, כאן, כאן. זה אחד הדברים שאני אוהב בדבר הזה שנקרא ג'ו ביטן. הדבר הזה. כן? התמונה הג'יבריש הזאת מתורגמת בסוף הדבר הזה. זה נקרא בשפה, זה נקרא דאטה. אוקיי? זה לאטה. שאני כותב לו עכשיו זאת בוויקומדיה, כאילו, הכתיבות אינט, אינטגרל, מינוס זה בחלק התחתון, תכתוב את זה, מינוס אינפיטי בחלק העליון, תכתוב את D, כן? אני נותן לו מה שאני צריך להתרגם, שזה לא עובד את זה בפייתון בג'וביטר, כי הוא יודע לעבוד עם זה, הוא יכול לתת לי את זה מבחן, בקלות. אז בואו נלך לכאן אולי כן, נגמר, לא יודע, בסדר, אחרי שהוא עלה לכם את זה, בסדר, גמור. כן, סליחה, בסבלנות, איפה הלכנו, איפה היינו, אנחנו כאן, לא. אז על ההתחלה אני צריך קודם כל להתחיל לעבוד עם נאמבר. עכשיו שעבדתי עם זה קודם, זה לא אומר שזה בטוח, אני צריך לייבא עוד עוד. יש ספריות שלקחו אותה ממטלאב, מטלאב זה הייתה שפה טכנולוגית מתמטית ישנה כזו, בשנות ה-90, בוייפון השתלט פה יותר נוח לעבוד, הייתה ספרייה במטלאב של בלוטינג, אז לקחו את מט ממטלאב עם ספריית הבלוטינג ובימו אותה לבייפון, כן? מט פלוט ליב, מתוך זה בייתן פלוטס, אמבורט אז TLT, אוקיי? אני אומר לו תביא את בייפלוט אז TLT. ואני רוצה גם כן את הסייס פאי שעשינו מתוך זה, הבאנו את הנור, הכל בסדר. עכשיו מה אני עושה בחלק הזה? איך אני עכשיו אתחיל לתרגם את בלאק אנד שולץ? בשביל לחשב בלאק אנד שולץ אני צריך את D1, נכון? ודי שם
אוקיי. אז אני צריך את D1, סליחה. אני צריך את D1 ו-D2, נכון? ואז, אז אני צריך ליצור את הפונקציה הזאת. ליצור את הפונקציה הזאת. ואז, זה חשוב של הכל שלי. כן? בוא נצרול אותם. אני עושה definition. בוא נעשה את זה def ל... אוקיי, אז אני עושה def ל-D1, נותן לו את הסטרייק, נותן לו את ה-K, נותן לו את ה-R, הסיגמה, את ה-Time, פחות ו-Time, כן? ואני כותב את הנוסחה פשוט מאוד קטן, מריץ. עכשיו אני רוצה ליצור את ה-Def2. אמרנו, ההפרש היחיד בין דף 1 לדף 2 בהגדרות מהו? מינוס. שנמצא בדיוק כאן, כן? זה מינוס. אז הגדרתי את די 2. זה ביניהם בדיוק, כן. עכשיו אני הולך ומגדיר את לגן שוויץ. יכול לתת לגן כן עוד מלגן שזה נקרא. קוד, כן, ואני שולס לקודס, לקוד, יפה? אוקיי, מה עכשיו? צריך ניסיון? נגיד שהסטרייק שלי שווה 100, נגיד שהקש שלי אני רוצה 110, R שווה 0.02, אוקיי. סיגמה שווה 0.03 והטיים יהיה שווה ל-0.5 ואתי נותן נקודה 0. אוקיי, בוא נראה שבלק אנד שולץ נותן לי משהו שאני ב-ST K ו-R סיגמה טיים וקטיק. כן, בערך מאוד מאוד קטן, משום מה. סטרייק K או סיגמה אחרית. אוקיי, אפשר לשחק עם זה, לעלות, לרדת, לספור. הפרומיה של הפרומיה על האופציה. צריך לראות כל אופציה כמה אני צריך לשלם. צריך לבדוק משהו כאן, למה זה לא שם את הערך הזה, שואל. זה בדולרים, נכון? זה בדולרים, זה שקלים, זה אחוזים, זה כן. יחידות. יחידות עסקי. אוקיי. הערך הזמן, שינה המון. בסדר. טוב, עד פה. כל, אני רוצה להתחייב על התחייבות שבעתיד אני אתן לך בבעל שלו, אוקיי? זה בגלל הממוצע כמה אנשים יבואו על השוק, אני אומר כמה אנשים לא יממשו לבד. אחרי שאני אומר להם, אתה עכשיו לי על הגן של הרש, של האורך על ימדות, בנייה, ודברים מסכם. זה עובדים אופציה, לא? זה נגיד, אופציה לתמדים? מה? עובדים את זה, לא? ככה מתמחרים אופציה? כאילו, לא סתם. למרות שהיא לא... גם הביטקוין הוא גרור, אנשים עושים את זה משהו, אבל זה משהו. ככה מתח. בעצם מוכר האופציה מבקש את זה, על כל האופציה שהוא נותן. לא, זה מחיר נותן, הוא יצא עם זה, זה לא עושה את זה, זה עבודה שלו. זה השווי שלך, אה, אוקיי. זה השווי שלך, אבל אתה צריך לראות. אבל השווי שלך, השווי שלך, השווי שלך, של ההשתמות, לקבל בצורה מונייה. אוקיי, שווה איך אני אקבל את זה, כאילו. יש עוד סוגיה שבדרך כלל לא מתקנת אצלכם, צריכים להתקין אותה, זה נקראת Mbot Y, שזה מיהו פיננס, אז Y פיננס, אוקיי?
וואי פיננס יש לה כתיבה מיוחדת. איך אתם יודעים מה הכתיבה של וואי פיננס? עכשיו עושים חיבוס הספרייה, איך לדבר? איך לדברים איתה אומר, אוקיי, מיקרוסופט, אני רוצה את המניה של מיקרוסופט. ואני מבוטח איזשהו אובג'קט. ואני קורא לו yf.ticker. אוקיי? זאת אומרת, אני אומר לו, אוקיי, וואי פיננס, הפונקשן טיקר, MSFT. מה זה MSFT? זה הקיצור של המניה שנסחרת בניו יורק, של MSFT. מיקרוסופט, מיקרוסופט, משהו נקודה אחרי השם, תסמן מאיזה אקסצ'יינג אני רוצה את המניה. זאת אומרת, נקודה L, N, אני רוצה מלונדון. נקודה L, אני רוצה מישראל. אוקיי? אז אני יכול גם לגשת לספריות אחרות. הוא עשה את הפעולה מהר מאוד, הוא לא עושה כלום. הוא מגדיר אובייקט, טיקר, מיקרוסופט. בסדר? הוא לא עושה כלום. אני אומר לו, אוקיי, סבבה לך. אני רוצה את האינפו של המניה הזאת. ואז אני מקבל את האדרס One Microsoft Way. כן, זה נמצא במיקרוסופט Way 1 בדרך מיקרוסופט 1 זה נמצא בעניין שלהם, זה שם הם נמצאים. אוקיי, סיטי, רדמונד, מה זה WAO? זה מה שאין פה נראה לי. זיפ קוד, יונייטד סטייט, מספר הטלפון שלהם, ווייבסייט שלהם, מספר המניה, מהי, מספר החברה מהי. אפשר גם לבקש את הפורטפוליו שלהם, את הבחירות האחרות, כמה המניה הזאת כבר, כמה הם קיימים. לא, זה נאם, מיסטר סאטיה נדילה. כן, 56 מ-Chairman and CEO, מתי נולדה, כל הדברים האלה, אוקיי, כל המידע על השני סביב, המידע סתם שלא צריך אותו על המניה. אוקיי, אז קיבלנו את המניה, מה יקרה אם אני עושה BFD.plot של... אבל לא קיבלת עוד תערכים, בסדר. אוקיי, אז אני צריך את הערכים שלו, בסדר? זאת אומרת, אני צריך את משהו ספציפי, אני צריך טבלה. אז אני אקרא למשהו נקרא MS, אני אגיד להם, אוקיי, הטיקר הזה מייקרוסופט, תן לי את ההיסטוריה. עוד פעם, הספריות האלה הן לא משהו מיוחד. זה מישהו שהיה... בכלל מן העולם מסלול, שאת בית קפה, כתב ספרייה, זה כבר עד כך. אנחנו צריכים להשתמש במשהו קטן. אז מייקרוסופט, היסטוריה, איך אני יודע את הסיינטיסט של זה, איך למצוא סיינטיסט של זה ולך את זה? חיבוס באנטר זה פשוט. כן, הוא נותן את הסיינטיסט של זה. ואז אני אומר לו, פיריוד. לא... פיריוד, אוקיי. והפיריוד שלי אני, במקרה הזה, רוצה שיש עם מהו. למה עם O ולא עם T ולמה לא 6M, למה עם O, זה עוד פעם, מישהו החליט ככה לכתוב. בסדר? אז נקודת נקודה עברה, איך אני יודע שהכל בסדר, עם S נקודה, אז אני מקבל את הדבר הזה, כן? יש לי את התאריך, ערך פתיחה, כן? והערך הכי גבוה של היום, הערך הכי נמוך של היום, הערך סגירה. שלום מאה, כן, בכלל אני מתייחס את המדרך הרבה לעצם סגירה בסוף יום, כמה היה הווליום של המסחר באותו יום, כמה חולקו דיבידנדים באותו יום, ואם היה פיצולי מניות. פיצולי מניות זה היה שהחברה מדרדת לשוק ומורידה עוד מניות לשוק. אז במקום שיהיה מניות, יהיה לה אחת מניות. כל אלה שהמחזיקים יקבלו ערך, וימכרו חדשים. בסדר? אז במקום שהמניה תהיה 100, תהיה 50. ומי שמחזיק מניה, יחזיק 2. למה עושים את זה? כי החברה לפעמים מחזיקה ב-1,000, אז היא מפצלת, אז יש לה 2,000. אז אם אתה מחזיק מניה של החברה, תקום בבוקר עם 2 מניות של החברה, במקום 100, תהיה 50, אותו ערך. ואז הם ירדו למסחר עם מה שיש להם, חצי מה שיש להם, מה שפיצלו, ואז המניה שלך תקפוץ, כי יש דרישה או שתרד, כי אין דרישה. אוקיי. מה עכשיו אנחנו עושים עם זה? אוקיי, אז אני אעשה דבר שנקרא X שווה MP מין
אוקיי, MS. זה דווקא הקלוס שלה. אוקיי. זה נכון לעשות את זה? אני עושה את זה? נעבוד עם הערך הזה? זה לא ייתן לי כלום. נכון? זה לא מעניין אותי. אני לא יכול להשוות מאה שלי בעבר, אבל מאה שלי ממאה. אז מה צריכים לעשות? אנחנו צריכים לראות את הפערים, זה מאות אחוזים. אז יש פונקציה שנקראת עם המערכים של mpy, mpy זה diff, אוקיי? מה זה הדבר הזה עושה? נותן לי מערך אותו אורך, עם ערך לא מוגדר בהתחלה, ואז הפרשים בין כל יום מספר לשני. אז אני לא צריך כל הערכים, כי הערך הראשון הוא לא מעניין אותי, וזה יוצא מהראשון ואז. כן? במקום האפס הוא לא מוגדר. אוקיי? אז אני מקבל expectation x פון. אין x פון. יש expectation x. ממוצע? אני לא תמנע, ממוצע לסוף תמנע, אבל שפות, אבל הוא לא תמנע להכין של יום, יום לפני, היום יום לפני. אני יכול גם לעשות אוקיי? אז אני עושה גם סיגמא שווה STD MS מרחק לוז גיף מינוס STD, מה זה? זה שורש של הוורדוס. זה הסיגמא? כן. אבל מה הסיגמא? סיגמא היא שווה שורש של B, נכון? וכן. אוקיי. יש כאן איזושהי הערכה כאילו של אתה משתמש של המניה עצמה כדי לחמץ את הסיגמה שלה כדי לחדד בה אחר כך להגיד. אין לך מידע עתידי. לא, בסדר. זאת אומרת, מה זה עכשיו העבר שלך? אחד הדרכים להסתכל על כל המניה בעבר שלך. אבל זה לא נכון. אבל עושים כל מיני זמן. זה נקרא moving average. נזכר כל הזמן שזה, אבל זה מקורא איך הממוצע משתנה עם הזמן. אבל זה שיש לך פעם היה רק 54 שנה, ואתה עושה עוד מידה עליה. עכשיו אתה אף פעם לא יודע מה קורה בעתיד, אז אתה אומר אוקיי, דברים שהם תכונה שלך, שהשיער שלך שחור, זה לא ישתנה לצרור, אלא תלך לסבב ותדרוש את זה, נכון? זה פעם שאני מגיע לך שבאבא, תהיה שיער שחור. זה תכונה של המניה, זה הממוצע והאינטליטי, לא ישתנה אלא אם יהיה לפרוט, זה מה שהתקלו. אלא אם יהיה פה, אני לא יודע מה, אני לא יודע מה, אבל זה כל העולם כולה, זה מה זה משנה. זה לא רק הם קרסו, כולם קרסו. אוקיי? לא, זה משנה, כי זה הרבה כסף עד שם. מתי זה היה? זה הייתה כתבה לפני שנה, שנתיים, על בן אדם שחייב משהו כמו 20 מיליון לבורסה בתל אביב. הבורסה שנהיה עוד איך בתל אביב. בן אדם היה כותב מייל, כותב אופציה, סליחה. ושאני אכתוב אופציה, וכל החלטה אני צריך להיות חד פץ, של גיבויים, נכון? זאת אומרת, אוקיי, יש אופציות, אז מי שכתב את האופציה, זה כתב התחייבות, שאני מתחייב לתבוא לך מה המחיר הזה. בן אדם פשוט מאוד מחר והשתולל, זה היה משהו היה בסדר, והמדינה עלתה, והריבית עלתה, והכל בסדר. פשוט היה בסדר, הוא התחייב, כתב אופציות כל להסביר. זה לא גיבה את עצמו באופציות. זה כבר שאתה כותב את כל, הוא אומר, כן, אני לא אתערב שאני אקבור פורק, יעזר לי. ולא עזר את עצמו, לא עצר לעצמו פורקינג כזה. וקרה מרץ 2019, 2020. ואנשים המון רצו, תממש לי. עכשיו המניה היא, אני לא יודע כמה, ויש פער יפה. הבן אדם חייב מיליונים, פשוט פרח. והוא הלך כתבה, וכמה שעברו סחטרה איתו, ונתנו לו לספור, והוא בן 70 ומשהו מסכן. היה לו גם כסף לממן כתבה על עצמו.
וכמה שהבנים שלו לא אשמים שהוא הביא להם כסף, הם לא צריכים להחזיר את זה עכשיו, כל הדברים האלה. אתה יודע להגיד לך, יש להם את המרג'ינים שאתה רוצה להם. כן, אבל אז הדברים היו מאוד גדולים. בוא נראה, אז בוא ניקח את ה-S0 שלי, אוקיי, ב... למשל, יש לו עוד 10 דקות חבר'ה, הצטערות. יש לי, אז S0 שלי ב-MS, אוקיי, בערך קלוז. אני אקח את הערך הזה, האחרון, כן? זאת אומרת של אתמול. אז S0 שלי הוא הערך הזה. בדבים יהיה משהו אחר, כי זה כל הזמן ישתנה. או שפעם שתריץ אותו, נניח שה-K שלי 430, אוקיי? וה-R שלי זה 0.06, אוקיי, 365, נכון? או שאני יכול לקחת לא את ה-R שלי, לקחת אקספקטיישן של המניה, אוקיי? למה 365? כל הנתונים שאספתי בו הם יומיים, כן? זה מתרגם גם את הריבית ליומית, והסיגמה היא גם יומית, והכל יהיה יומי, בסדר? והטיים שלי יהיה עכשיו, עוד 10 ימים בוא נניח, והטיים שלי יהיה 0, אני אתחיל עכשיו, ואז הבלק עם שולס שלי על כל של S. אפס, K, R, סיגמא, טיים, T, אז אני אקבל את הפרוט מסוים. אוקיי? איפה המספר הזאת קיימת? איזה פקאג'? איזה מספר? אה, לא, בלייקינג שולס? כן. מה שבנים, זה מה שכתבתי. כן? הדבר היחיד שלקחנו מהפקאג' זה זה, ה-N. זה, גלובלי. כן? עשיתי איך. זה הדבר השכין שלא עומד, ואז רואים כתבנו ועכשיו. עכשיו בואו נעשה את החלק החשוב של השירות. R שלי, זה מה שהוא רוצה שנראה לכם. יהיה שווה, נאמבר, כן? נאמבר, נאמבר חמוד. בנאמבר, בנאמבר, יש דבר שנקרא לינה, לא נדבר, לין ספייס. אוקיי, וזה יוצר מערב עם חלוקה ליניארית, חלוקה ליניארית מסוים. זה ליניאר ספייסינג. מי ייתן לו מ-0 עד 1.5 למשל, אוקיי, חלקי 365 יום. אני רוצה 40 בס, לא יודע למה 24, אבל עשיתי 24 ערכים, מה זה ייתן לי? זה ייתן לי דבר כזה, אוקיי? ניקח את הערכים מ-0 עד הערך הזה, כן? ויחלק לי, תן לי ביניהם שני בעלות ערכים וחולקים באופן שווה. בסדר? תשמע, אתה עושה מערך שמתחיל בערך שנתתי לו, מסיים בערך שנתתי לו, במספר מקומות שנתתי לו, והוא מחלק את זה לבד, את הערכים. עכשיו אני עושה plot figure. כלומר, figure לקבוע את הצורה של הבלוט, איך הוא יצא, ואני רוצה לקבוע רק דבר אחד עכשיו, כי זה ה-figure size. אני אומר לו, אוקיי, אני רוצה את זה 15.8. הגודל של המסך של הבלוט זה 15.8, זה יותר בנרמות, יותר יפה, יוצא לשיעור. ואני אומר לו, אוקיי, מה אני רוצה לעשות בלוט? אני רוצה R, אוקיי? Black and shoes, like a shoes, על ה-S0 New S0 כן, אוקיי ה-R, ה-Sigma יפה, ה-Time אז מה השתנה כאן בציר ה-X שלי? אבל הציר ה-X שלי כאן תיקח את ה-R שיצרתי כל פעם תחשב אותם אבל לא תדע לעשות את זה לבד לכל R כזה תחשב את הנוסחה הזאת אז יש לי נקודה בנקודה, עצמה בבלוט כזה. שתי נקודות האלה אצלי נצרות אותם על בלוט. בלוט, אני אומר לו שהטייטל שלי, R, VC, VC מה? R, VC, B, N, שוט, אוקיי? אני אומר לו בלוט, X level שלי, זה R. בלוט, ה-Y level שלי, זה, ו-N, שוט.
אולי התייחסתי יותר ארוך, אבל כאן נעשה את זה. ואז אתם רואים כל ש... ה-R עולה, מה קורה ל-R של פלנקינג-שוץ? כן? צודק. איך זה מתנהג? פחות או יותר באופן ליניארי, כן? למה? זה ליניארי? כי א' כל, R כאן היא בחוץ. דבר שני, הסקאלה היא מאוד קטנה ב-R, זה מ-0 עד 0, פיק 0, 0, 0, ערכים קטנים, נכון? התזוזה קטנה, אז זה מקורב גם כן ליניארי. גם בקירוב של זה, גם בדבר שאנחנו עובדים בזה. אז בואו נראה עכשיו, נחזיר את הערה שלי לערך הקודם שלה, 0.06 חלקי 365, נכון? זה הערך שלה היה? נכון? כן. אוקיי, אז אני עושה את הטיים, שווה NB, ספייס, נראה ספייס, מיום עד 100 יום, ו-100 חלקים. אוקיי, אני רואה עכשיו לראות את זה שזה יפה יוצא לי. כן, אחד. מאה. מאה ערכים. אז כל אחד כזה. אוקיי, אז בוא נעשה. נעתיק את הפק. ועכשיו אנחנו עושים. טיים. ואני מקבל לקבל גרוס יפה, ושם מקבל גרוס יפה, לא יודע אם פשוט יש לנו את זה. לא, לא יצא גרוס יפה, למה? אני לא רואה איך קבוע, שם יש מערך, נכון? אי אפשר לעבור את זה. אז מה אני מעביר לו את ה... אוקיי, עכשיו הוא ימגר יפה. כן? כי המרווחים של הימים הם כבר יותר גדולים, זה יום 2, 3, 4, 5, כן. אנחנו רואים שכל הזמן שהזמן גדל, אז הערך של הזמן קיצוץ, אז יש אי ודאות יותר, אבל אני יודע לפחד מכל מיני חברי הצעיר, אבל אני צריך לתאר את זה. כי אחרי כבר הלך יום, אחרי כבר הלך יום, כבר יהיה יציג שם, אני לא יודע שהוא יודע להגיד לי כך. אבל תראה את זה לא יהיה, תוך יום, יומיים, שלוש, הזמן יש לו שינוי. על הכל, כי הזמן כאן נמצא מתחת לשורש, אוקיי? אני מתחשב בחלק של הזמן כאן, הוא עדיין מתחת לשורש, אז אני מקבל את הקו הזה. אוקיי, זה יהיה, אם אנחנו נחלק את זה, זה יהיה מתחת לשורש, כאילו זה יהיה במינוס 1, זה יהיה מתחת לשורש. אז זה הקו הזה, זה מוצר מס. וככל שזה דבר ארוך, אז יש שונות מהנובר. אז ככל שיש דבר ארוך, יש יותר מתחת לציב. ואז הפחד שלי הוא קטן, כאילו, זה קטן, מה יותר ארוך? אני חושב, הזמן יותר ארוך, אני צריך יותר ביטחונות, כן. אבל, אני חושב שכאן יהיה ליניארי, אני מדבר על הבר הזה, אני מקבל ליניאר בזה. למה? כל שהעתיד יותר רחוק, אתה מתכנס לממוצע. אז אין לי פחד על הממוצע, אבל אתה מוציא ולא יודעת לאט לאט. אתה מתכנס לממוצע. כי מחר יהיה דבר כזה. פרופן, כבר. אבל עוד שבוע זה מה יהיה? בגלל כמו מחר מקופן משהו שאתה מרקש שני. לא יהיה כזה דבר הזה. זה מחשבה אחרת. כן? לא זה שאתה מתנהלת לממוצע. ממוצע עלייה. כן, אבל יש לך מניה עולה. נכון, באקספקטיישן היא עולה. מסביב לקו, אני אעשה את קו של האקספקטיישן עכשיו כאן, אני אוסיף אותו. בקו הזה, תראה שזה נמצא בקו העלייה. אתה מתכנס אליו. תודה. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו אם אנחנו נחזיר את הטיים להיות 10, עם מי אנחנו נוסיף את עכשיו? K שווה NP מין פסים של S0, 1.5 S0, כן? אני מתחיל מערך של S0 בעתיד, חייב על S0, ו-100 חלוקות, ועוד פעם לוט. עכשיו, כאן יש לי K, נכון?
לא טיימינג. כאן יש לי קייל, כאן יש לי קייל ו... קייל. מישהו יכול להסביר את זה? תחשבו על זה בבית. זה כאילו הסיכוי שהמחיר העתידי יעבור את ה... יעבור איזה שואבת. כן. כמו שהערך גדל, סיכוי גדל. סיכוי גדל. אז הפרמיה קטנה. נכון? כמו שאני מגיע לערך שהוא יותר גדול בעתיד, אז סבבה, מגיע לו. ממחיר עשר הימים, כן? עכשיו, אם זה עולה 100, אני אהיה היום. טוב, אני אהיה 10, אז סבבה. בוא תתן לי 5, אני בטוח. אני בטוח אומר לי 150. אני יודע שזה לא יגיע אפילו 120. בטוח. ואם זה 200? אז בכלל, סבבה. כן, קח מניה בכיף. קח אופציה, אבל זה... כן, שיש נודע מאוד שהשוק ממש משתולל, זה מביא לאנשים, כן. אוקיי. יש כאן גם סיגמה. מי הוא? מה הוא? למה? מי אמר לו? זה. מלא, כן. אוקיי, אז הקש שלי היה שווה 430, לא אמרו לי על 430, צריך לשנות את זה, כי יש חלק שמורד צריך את זה, לא יהיה אפקטיבי בעוד 10 שנים. סיגמה שווה MB, ההוצאה האחרונה, ואני אשחרר אתכם, 0.1, 1.5, 15, אוקיי, סיגמה. ואני עושה פלוטינג, אני עושה כאן סיגמה כנגד סיגמה וכאן אני אכתוב דולר סלאש סיגמה דולר. אוקיי, כשאני אומר לו דולר, הבית אני יודע שזה הולך להיות לטקס. אוקיי, אז בין שני הדולרים אני כותב לו לטקס. אוקיי, ואתם רואים כאן למטה, אני מקבל את האות, נגמר, אני מתרגם את זה כבר בסיגמה, כן? כדאי ללמוד לטק, למה זה יעזור לכם בכתיבת מאמרים ברחוב. אוקיי, כאן אנחנו רואים שכושר התנודה עולה, כושר התנודה עולה, מה אני מבקש יותר כסף, נכון? עד שתנודה מסוימת נגמר בראש, אני מתייצב. אוקיי, אני עושה סטופ שיירינג אנשים בבית. אני עושה גם כן עכשיו עם הקלטה.